בוב בבסרה דף ממטס. אנחנו מתחילים שורה רביעית מלמעלה גופה. קראנו למעלה עומר רב נחמן. שני עדים שמעידים על שטר. והם אומרים, אמנה היו דברינו. אין נאמנים. המועלה הכוונה שהם אומרים, זה היה שטר שרובן רצה ללוות כסף משימו, והוא חתם לו כבר על שטר בשביל להשתעבד לו, אבל כסף הוא לא קיבל. או שהם אומרים, מודעה היו דברינו. נכון, חתמו כאן על השטר מחירה, אבל זה היה באונס. המוכר אנס את הקונה, אנס את המוכר למכור לו. זה לא היה באמת. אין נאמנים. מה סברת רב נחמן? כי כיוון שהם כבר מגידים הגדה בשטר, אז כיוון שהגיד, אינו חוזר ומגיד, הוא לא יכול לסתור את זה. ומר ברב אשי מחלק. הוא אמר ככה, אמנה היו דברינו אין נאמנים, מועדו היו דברינו נאמנים. מה ההבדל? הוא לא סובר שהם לא יכולים לסתור את מה שהם אומרים בשטר. הוא סובר שכן. כי כיוון שכשהם מעידים על השטר, הם מיד אומרים, תראה, מודעה היו דברינו הם נאמנים. אז למה באמנה הם לא נאמנים? מה הייתה אמש שזה ניתן להיכתב וזה לא ניתן להיכתב? אסור לחתום על שטר של אמנה. אז אם כן, מה הם אומרים? שהם היו רשעים? אין אדם משים עצמו רשע, לכן הם לא נאמנים. קראנו במשנה ולא לאיש חזקה בנכסי אשתו. בעל שיושב בנכסי אשתו, הוא לא יכול להגיד קניתי אותה. פשיטה, כיוון דהית לי לפירה. יש לו את הקרקע, יש לו בזכות לאכול פירות. אז פירה הוא דקה אוכל. הוא לא יכול לטעון, קניתי את זה ממנה. כמו אריס שירד לסדר, לא יכול להגיד, אחר כך קניתי. עונה הגמרא לא צריך רדק כתב לה, דין ודברים, אין לי בנכסייך. ומאז שהוא כתב לה את זה, אין לו זכות לאכול פירות. והחידוש של המשנה, שאף על פי כן, כשהוא ירד ואכל שם פירות, האישה לא רצתה למחות. היא לא רצתה לריב עם בעלה. שואת הגמרא וכי כתב לה מיה, ומה זה עוזר? ואותניה אומר לחברו, דין ודברים, אין לי על שדה זה. ואין לי עסק בה. וידיים מסולקות ממנה, לא אמר כלום. כמה שצריך שהוא יגיד לשון של נתינה, אני נותן לך. אמר לה דבי רבי ענאי, מתניתין בכותב לה ועודה ארוסה. מדובר שהלשון הזה של דין ודברים, מתי הוא אומר לה דין ודברים אלי בנכסייך? לפני שהוא נסע אותה. שהיה אפשר לחשוב שזה דבר שלא בא לעולם והוא לא יכול להסתלק מזה. קומש מלון שאדם יכול להסתלק מדבר שהוא עומד לקבל. ולומר, אני לא רוצה לקבל, למרות שאני אשא את האישה, לא רוצה את הזכות אכילת פירות. כמובן שכנגד אכילת הפירות הוא מחויב לבדות אותה. אז הוא אומר, לא רוצה לא, לא את הפירות ולא את הפדיון שאני אבדה אותה. הוא כן רב כהנה. ואמר רב כהנה, נחלה הבאה לו לאדם ממקום אחר. נחלה שהוא אמור לירש בירושה דרבונו. עומת, נראה מה הדוגמה. אדם מתנה עליה שלא יירשנה. זה מקום אחר הכוונה, דבר דרבונו. יכול להגיד מראש, אני לא רוצה את הזכות הזאת. מה הדוגמה? הוא כדרובד, דאמר רובד. כל האומר אי אפשי בתקנת חכמים, כגון זאת, רובד דיבר על איזה משהו בבסמדרש, שומעים לו. מה הדוגמה שרובד דיבר עליה? כגון דרבונו, כדרבונו. כדרבונו אומר רב, דאומר רבונו אומר רב, יכולה אישה שתאמר לבעלה, איני ניזונת ואיני עושה. חכמים תקנו שבעל ייתן מזונות לאשתו, בין אם היא עושה מעשי ידיים, בין אם היא לא עושה מעשי ידיים. אחר כך תקנו שכדי שהבעל יקבל איזה פיצוי על זה, מעשי ידיה של האישה שייכים לבעל. לכן, אם האישה אומרת, אני לא רוצה, מבטרת על תקנת המזונות, אי אפשי בתקנת חכמים שתקנו לטובתי, שומעים לה. אז אם כן, אותו דבר זה מה שאמר רב כהנה, נחלה באה לו לאדם ממקום אחר, על ידי תקנת חכמים יכול לוותר עליה. אז כך גם הבעל הזה שאומר מראש, לפני הנישואים, אני
דין ודברים אין לי על השדה הזאת, ואני לא אוכל מפה פירות, אין לו פירות. ואף על פי כן, אם הוא ישב שם 3 שנים, הוא לא יכול לטעון שהוא קנה את זה מהאישה, כיוון שהאישה לא מוכה בבעלה. אז אין לו חזוק. מדייקת הגמרא ואומרת, חזקה אין לו. הראיה, יש. אם הוא יביא ראיה מפורשת שהוא קנה מאשתו, יציג איזה שטר, יביא עדים, נגיד שזה קניין, למה? תאמן, אחת רוח, עשיתי לבעלי. היה לי לא נעים ממנו, רציתי לעשות לו טוב, נתתי לו לדמיין שאני מוכרת לו, אבל האמת היא שלא רציתי בכלל למכור. מי לא תנען, ראיה לזה, למדנו. לקח מן האיש וחזר ולקח מן האישה, מקחו בטל. יש לנו כלל, כל אדם שנושא אישה ומתחייב לכתובה, כל הנכסים שלו משועבדים לכתובה. בן אדם בא, קנה מהאיש את הקרקע שלו. וכיוון שהוא יודע שגם הקרקע הזאת משובדת לכתובת האישה, ואם מחר האישה תתגרש או תתלמן, היא תגבה ממנו, אז הוא הלך, קנה ממנה את הזכות. מקחו בטל. למה בטל? על מה אמרה? נחת רוח עשיתי לבעלי. מה שמחרתי לך, לא באמת התכוונתי, רק לא היה לי נעים מבעלי. מה הוא יגיד? שאני מתכננת על הגירושין? לכן הסכמתי לוותר לך. אז אם כן, אוכן נעמה, תימן, נחת רוח עשיתי לבעלי. מה יעזור אם הבעל יביא ראיה? שאשתו מכרה לו את הקרקע, זה יועיל. היא תגיד, לא מכרתי לך באמת. רק רציתי לך נחת רוח. עונה הגמרא, הועית מרה לו. למדנו על המשנה הזאת שלקח מן האיש וחזר ולקח מן האישה מקרוב התל. הועית מרה לו, מהרה וברבונה לא נצרכה אלא באותן 3 שדות. יש פה 3 שדות שיש לה עליהם שיעבוד מיוחד. בעיקרון כל הנכסים משועבדים לכתובת האישה. אבל לפעמים בעל מייחד קרקע אחת לשיעבוד כאילו מיוחד. אחת שכתב לה בכתובתה. הוא לא כתב בכתובה שכל הנכסים משועבדים לכתובה, אבל הוא כתב קרקע אחת מיוחדת. אז האמת היא שכולם משועבדים, אבל זאת משועבדת במיוחד. דוגמה שנייה, אחת שייחד לה בכתובתה. הוא לא כתב את זה בשטר, אלא הוא אמר לה, תראי, הקרקע הזאת זה הפויטיקי, מפה תקחי לכתחיל את הכתובה שלה. דוגמה שלישית, ואחת שהכניסה לו שום משלה. היא הביאה מבית אביה איזה קרקע. והכניסה לו את זה בשום. שום הכוונה שהכניסה קרקע, ואז הבעל שם את שווי הקרקע, וזה נהיה שלו. וכשהוא יגרש אותה, הוא ייתן לה את אותו ערך שהוא התחייב בזמן הנישואין. בין אם הקרקע השביחה, בין אם הורידה, אם פחתו, פחתו לו. הותירו, הותירו לו. זה נקרא שום, שעשינו לזה שומה והוא חייב את הערך. אז זה אומנם הקרקע שלה, אבל כניחסי אצל ברזל. אז זה קרקע מיוחדת בשבילה יותר משאר קרקעות. אז רבי ברבונה אמר שדווקא באותן 3 שדות היא יכולה להגיד, באמת לא התכוונתי לוותר, אלא סתם נחת רוח עשיתי לבעלי. מברר את הגמרא למיעוט אמי. כשרבי ברבונה אמר רק 3 השדות האלה, מה שאר, מה הוא מתכוון, את מה למעט? היא לימי למיעוט השאר נכסים. זאת אומרת, שבשאר הנכסים של הבעל, אם הוא ימכור ואחר כך הלוקח יקנה מן האישה, היא לא תוכל להגיד נחת רוח עשיתי לבעלי, עד רבה. כל שכן דאבה לאהבה, דאמר לה עינך נתת בגירושין ובמיתה. זאת אומרת, אם קרקעות שלא ממוקדות, לא ממוקד עליהם השיעבוד, אם האישה תגיד שהיא לא מסכימה לוותר על השיעבוד, מה הבעל יגיד? את נותנת עינייך במיטה או בגירושין. להפך, רבי ברבונה בא לומר שאפילו הקרקעות שיש להם שיעבוד מיוחד, גם שם האישה יכולה לומר, נחת רוח עשיתי לבעלי ולא באמת ויתרתי. אז מה רבי ברבונה בא למעט? אלא למיעוט הנכסי מילוג. זאת אומרת, כל מה שאמרנו שאישה יכולה לומר נחת רוח עשיתי לבעלי, כשהבעל מחר קרקע שלו, והאישה רק ויתרה על השיעבוד. שמה יכול להיות שהיא אומרת, לא היה לי נעים. הקרקע שלו לעצור את המחירה ולקלקל את העסקה, רציתי לעשות לו נחת רוח. אז באמת המחילה שלה לא מחילה. אבל כשזה קרקע שלה, הייתה צריכה לומר,
אני לא מוכנה. בשביל נחת רוח היא לא צריכה לוותר על הנכסים שלה. אז במקרה כזה, אם הבעל יביא ראייה שהיא מכה לו, המכר או מכר. חזוק לא יהיה לו. כי כשהוא יורד לפירות, היא לא תמחה בו. עד כאן, דף ממתת. המשך הסוגיה, נראה עם הדף הבא.